אורי, קוקו, איפה נעתי? ככה חתמת לו על הערבות אישית, על משהו? אז אין לך שום בעיה. הוא לא יצא גם בפעמים, זה לא שתקופה. זה גם מכינות לכל... מי בכינוס נכסים? ננטן? איך אתה יודע? מי בכינוס נכסים? ננטן. למה אתה לא עובד אותי? למה? איך עורך דין יכול להיות בכינוס? לא, לא, לא. רגע, למה אתה בכינוס נכסים? או, אה? אצלו. מה? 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 Je ne sais. Il m'a fait rire. Tu ris, tu ris, רגע,
פיל שני הולך לאט וחוזר מיד. פיל שלישי הוא רץ מהר ולכן אני נוכל לקחת את הזבל. אותו זבל עושה. איך האוטו זבל עושה? עכשיו נלך יחד, אומרי, צריך סנדלים. נתי, תצלם את המיגו על הספה. רגע. איפה הסנדלים שלו? גם רוצה להתנועם. יד המיטל. אני רק הולך לנעות שענה. אני צריך להביא לך את המיגו. בסדר. גם לך להביא, או שאת רוצה עם... את רוצה קרוס? היא רוצה קרוס. היא רוצה גרביים שלו. איזה יופי, אוריה, כן, אתה באמת צריך כזה כבר. רגע, רגע. עם גיסחן. עכשיו, עכשיו, עכשיו. הורדתי.